היי, וברוכים הבאים לסרטון קצר על CDN. אם תהיתם למה יש אתרים שעולים מהר ואחרים לא, אם תהיתם איך התוכן מנטפליקס מגיע כל כך מהר, זה בזכותו. Content Delivery Network או Content Distribution Network, בקצרה CDN. בואו נשתמש בקסם הדודל של דלי כדי להסביר מה זה ואיך זה משפר עבורנו את החיים אונליין. מה זה CDN? כדי להכניס קצת צבע, נדמה את האינטרנט לכביש מהיר. אתרים הם כמו בתים לצד הכביש, ופקטים של דאטה יהיו המכוניות שמעבירות מידע לכל מי שרוצה לבקר. כשהכל מגיע מאותו מקום זה עלול להיות בעייתי, וליצור פקקים, וכולם מחכים, מה שנקרא, בטוב. נמחיש את הבעיה בצורה אפילו יותר מוחשית, אולי גם מצחיקה. תדמיינו מלא אנשים מנסים לצאת דרך דלת אחת, אפילו רחבה. כולם נתקעים ביציאה. דבר דומה קורה כשמיליוני יוזרים ברחבי העולם ניגשים למקום אחד, במקרה שלנו דאטה סנטר, ומנסים להוציא ממנו מידע. זה יכול להוביל ל-latency גבוה, זמן תגובה ארוך, עד שהדאטה מגיע למשתמשים, במיוחד אם הם מאוד מאוד מרוחקים מהדאטה סנטר. ועומס על הריסורסים. הדאטה סנטר עלול להיאבק לשרת את כל הבקשות, מה שיגרום להאטה, ולפעמים גם לקריסה. כאן בא CDN ומציל את המצב. זה כמו רשת של תחנות מנוחה, שממוקמות לצד הכביש המהיר, ואז במקום שכולם לוקחים מידע ממקור אחד, מהסורס, אפשר לגשת לתחנה הקרובה ולקחת משם. זה מאיץ דברים, כי המכוניות, הדאטה פאקטס, לא צריכים לנוע רחוק, כמו שהדאטה פשוט מתקרב אליהם. לא רק שהוא מתקרב, יש גם יותר פיזור של תחנות שאפשר לעצור בהן. היתרונות של השימוש ב-CDN הם זמני טעינה מהירים יותר, כלומר, latency נמוך, אנחנו אוהבים latency נמוך. אתרים ניתנים מהר יותר, סרטים ותמונות מגיעים מהר. שיפור reliability, בשל הפיזור של הדאטה בתחנות מנוחה שלנו, אם אחת עמוסה יש עוד אחת בדרך, יש יותר אפשרויות. וכך גם משתפר ה-availability. ושיפור security, הפתעה. ה-CDN יכול להגן על אתרים על ידי פילטור טראפיק מטריד או חשוד, תקפות DDoS, לא רק שיפור בהובלת התוכן. אז איך עובד CDN? בעצם יש אוסף של שרתי פרוקסי שפרוסים בעולם. הם מתערבים בפקטים של הדאטה, הם עושים פקט אינטרספשן, ומפנים ל-CDNים הקרובים במקום למקור האחד. מה ה-CDN מאחסן? פעם, לפני 20 שנה, זה היה רק דאטה סטטי, קבצים סטטיים, CSSים, HTMLים, תמונות. היום מקובל לאחסן גם דאטה דינמי כדי להוריד עומסים מהדאטה סנטר. הדאטה משורת מה-CDN, וכך מקצר את הטווח בין היוזרים לתוכן. התוכן מגיע יותר מהר, ה-latency נהיה קטן יותר, והעולם נהיה טוב יותר. כמובן שכתוצאה מכך יש גם אופטימיזציה של ה-bandwidth, וזה משמעותי לא רק להאצת מעבר התוכן. מבחינת דוגמאות בעולם האמיתי, אז נטפליקס למשל מפזרת CDNים בכל מיני מקומות בעולם, כדי שהמשתמשים שלה יקבלו את התוכן בצורה הרבה יותר מהירה. בפרונט-אנד מאוד מקובל לשים CDN כדי שהמשתמשים יקבלו את הדפים שלהם מה-CDN הקרוב אליהם ולא מהמקור המרכזי. הם בעצם גיבורים שקטים שעוזרים לנו לקבל חוויית אינטרנט יותר חלקה ומענה. אז אם נחזור שוב על היתרונות, אמרנו שה-CDN עוזר לנו להגיש תוכן מהר יותר, גם מכיוון שיש פיזור, יש לו עוד יתרון על שיפור reliability ו-availability. ציינו שזה יכול לעזור גם מבחינת security נגד DDoS ופניות מפוקפקות, וכמובן יש פה גם את היתרון של הורדת עלויות. אנחנו מקרבים את התוכן ללקוח, ואז לא רק שהביצועים משתפרים, אלא גם צריך עוד bandwidth. אז בפעם הבאה שהאתר עולה לכם סופר מהר, תמונות מגיעות מיד, או כשאתם רואים משהו בנטפליקס, יוטיוב, דיסני פלוס וכו', תזכרו את הקסמים שה-CDN עושה ברקע. זה כמו גשרים בלתי נראים שמחברים את כולנו אונליין, גורמים לאינטרנט להיות יותר יעיל וכיף לכולנו.